את רואה, אנחנו בדיוק מתכוננים לטקס החיילים המצטיינים, שהוא מאוד מאוד מרגש תמיד, מאוד. נשיא המדינה יצחק הרצוג בוודאי היה מעדיף את ראיון החג הזה הרבה יותר חגיגי. תמיד ההורים שלי אמרו, כי הם היו שם, הם אמרו, אל תיקח for granted שום דבר, לא, אל תיקח את זה, אנחנו יש לנו יכולת לראות בפרופורציה איפה היינו לפני. ואיפה אנחנו אחרי? שנת הכהונה השנייה שלו בסימן מחלוקות פנימיות שלא ידענו, היא שעת מבחן לא רק לחברה הישראלית, אלא גם למוסד הנשיאות שהוא עומד בראשו. איך היית מגדיר את מצב האומה? אז תראי, קודם כל היא אומה חזקה ומרשימה מאוד, ועם זאת היא מאותגרת היום, הייתי אומר, במשבר הפנימי הכי עמוק שהיה לה מאז קום המדינה. נשיא המדינה יצחק הרצוג, שלום ותודה שאתה מארח אותנו כאן. שלום וברכה. בנאום הכניסה שלך לתפקיד אמרת, הפילוג יותר מסוכן מהגרעין האיראני, והתחייבת לשמור עלינו כאומה מאוחדת. פחות משנתיים אחרי, אדוני הנשיא, החזון הזה שלך נכשל? אולי היית נאיבי מדי אז? אני לא חושב שאני נאיבי, אני חושב שאנחנו חברה שעוברת תמורות משמעותיות, וצריך להכיר בעובדה הזאת, היא עוברת תמורות גם דמוגרפיות, גם חברתיות, גם פוליטיות. זה קורה בהרבה מאוד אומות, היות שאני גם פוגש ומבקר ומערך מנהיגים, הרבה מאוד אומות. אנחנו נמצאים מול אתגר, שאולי אפילו טוב שהוא בא לעולם עכשיו ולא עוד 20 שנה. באופן טבעי, יכול להיות שהוא היה מגיע עוד 20 שנה ולא היה מה לתקן. ולכן אני ממשיך בחזון שלי ואני מקדיש את כל כולי. לשמור על אחדות ישראל, לשמור על המדינה שלנו כמדינה אחת. אבל אני בטוחה שאתה לא מסתכל על המצב היום, בתקופה שבה אנחנו נמצאים כעל אתגר רגיל, משום שהדברים שאמרת היו דברים מאוד מאוד קיצוניים. אתה יודע מה, אני לא זוכרת בתקופה האחרונה נאום כל כך קשה, עצוב, חרד, של נשיא מדינת ישראל. אנחנו חיים בתקופה אחרת. זה התפקיד שלי. אני באמת חושב שעכשיו ברור למה חשוב שיש תפקיד כמו נשיא מדינת ישראל, שהוא מעל המערכת הפוליטית, שאפשר לבוא אליו, לשטוח כאב, לקבל גם חיזוק ולקיים דו-שיח אצלי. כך אני רואה, ואני חייב להגיד לך שהאירוע הזה, הרגע הזה, הוא רגע מאוד מאוד דרמטי, הוא רגע מכונן, מה שאמרתי חד משמעית היה נכון, ולכן טוב שנעצרה החקיקה. ועכשיו אפשר גם קצת לנשום ולהתחיל לדבר. כי יש מי שמרגיש שאנחנו כבר לא עם אחד, שקווי התפר שחיברו בינינו נפרמו, ואתה שומע את המשפחות השכולות שחרדות מאוד ממה שיקרה בעוד יומיים בבתי העלמין, ובעצם אומרות לפוליטיקאים, אל תגיעו, אל תלכלכו לנו את המעמד הזה. אז אני חד משמעית קובע, לא רק שאנחנו עם אחד, אנחנו עם אחד יחיד ומיוחד, ואנחנו עם שנועד להיות ביחד, והוא מורכב מקבוצות שונות ודעות שונות. תמיד זה היה קיים עוד מימי קדם, ותמיד היו בנו מחלוקות, וחלק מהמחלוקות האלה הרי מחלוקות בונות ולשם שמיים. גם לא מדובר בכל המשפחות השכולות, מדובר במשפחות שכולות. אז איך צריך לנהוג? רגע, כל משפחה שכולה עולם מלא, ואני מכבד מעומק הלב, ומיכל ואני לא עלינו פוקדים לא מעט משפחות, כל משפחה, שנפל עליה הגורל הנורא הזה, אנחנו פוקדים באופן אישי. אבל עכשיו אני רוצה להתייחס באמת לנושא בתי העלמין ביום הזיכרון. כי הוא נושא מאוד מעיק, הוא מאוד מאוד רגיש, הוא מאוד כואב. אני חושב שצריך לפעול בכמה כללים. קודם כל, בבתי העלמין מגיעים בין 1.5 מיליון לשני מיליון בני אדם. זה תמיד מדהים לראות. ומדהים לראות גם את הדממה ואת השקט כשאתה נושא דברים. אבל שום דבר רגע, כבר לא קדוש. רגע, לא נכון. אני חושב שהכל עדיין קדוש, ויש הרבה כאבים ומתחים. והכלל הראשון, מה ששנו עליך, אל תעשה לחברך. ואני פונה ואומר, גם אם אתם מישהו, מישהי, נורא כועסים, נורא זוהמים, נורא הלב רותח, אני מבקש בכל לשון של בקשה, למחות מחוץ לבית העלמין, להתאפק, להתאבל עם כולם ולכבד. עכשיו אני אגיד לך גם מה לכבד, בסדר? כי זה הדבר החשוב. מי שמאמין בדמוקרטיה, ורוב הציבור הישראלי מאמין בדמוקרטיה, צריך להבין שלעיתים ממשלה אחת מאוד לא מוצאת חן בפני ציבור פלוני או אדם פלוני, ולעיתים ציבור אלמוני. אני אגלה לך סוד. בממשלה הקודמת הגיעו אליי משפחות שכולות, שמחו וזעמו בצורה בלתי רגילה על הממשלה הקודמת. ואני אמרתי להם, תאמינו במדינה ותאמינו בדמוקרטיה שלה, וכולנו עם אחד, ואני אומר גם עכשיו, תנשמו עמוק, ולפוליטיקאים אני אומר, להימנע מנאומים מטריסים ואמירות מטריסות,
לכבד ולהוקיר. פוליטיקאים יכולים להיכנס, לא לנאום בצורה מפורסמת. ברור שהם יכולים, הפוליטיקאים הם נציגי הציבור ונציגי הממלכה, אבל באמת, יש לנו רגעים למחאה, ויש לנו רגעים למחלוקת, ויש רגעים שבהם אני קורא לכולם להירגע ולכבד. אדוני הנשיא, באקלים כזה, אתה חושש ממעשים קיצוניים של אלימות, מרצח פוליטי? באופן טבעי, אני חושש מכל אופציה באשר היא, זה נכון, אבל אני, בשביל זה אני משקיע את כל כולי גם בדו-שיח ודיאלוג. האווירה מאוד טעונה. כשאני דיברתי על דברים מאוד קשים, והזכרתי את האופציה של מלחמת אזרחים, לא דיברתי באלמה. אני ראיתי לנגד עיניי שני מחנות שלא רוצים להקשיב אחד לשני. את יודעת מה? מאז יש הרבה יותר הקשבה. יכול להיות גם שמאז יצא מתוק, כי אני נותן גיבוי להידברות. תכף נדבר על זה בהרחבה. אני רק רוצה לשאול אותך, בציר הזמן, נקודת השבר הייתה פיתורי גלנט? אני לא נכנס בכלל לשאלה הזאת, כי היו הרבה נקודות שבר. בשיא ההסלמה הביטחונית, לפטר את שר הביטחון. אבל אני... שמחת שהוא נשאר? את לא תגררי אותי לשום דבר פוליטי. זה לא יעזור. אני לא עוסק... אבל נכנסת לעניינים הפוליטיים. אבל אני נכנסתי מתוקף תפקידי, כמי שעומד בראש המדינה על פי החוק. אוקיי. וכדמות שאמורה ללכד, וכמובן לחבק, ולקיים דו-שיח. באופן אישי, יש לי הרבה כבוד ליואב גלנט, ואני שמח שהוא בתפקיד שר ביטחון, יש לו תרומה ביטחונית משמעותית, אבל זו באמת שאלה פוליטית וויכוח פוליטי. אני יוצאת מהאזור הזה לרגע, ואני רוצה לשאול אותך שאלה של כן ולא. האם האמירות האחרונות של טייסי המילואים ששמענו, האם הן סרבנות בעיניך? אז אני אומר כך, אני חושב שכל דבר שמכניס את צהל לוויכוח, הוא בעייתי מאוד, ולכן אמרתי, ואני אומר, ואני אומר גם בערב יום הזיכרון, צהל חייב להיות מחוץ למחלוקת הפוליטית. אלה רגעים מאוד מאוד קשים. ומצד שני, אני חייב להגיד לך... אבל זו צרבנות? אם מתנדב אומר, אני כרגע לא מגיע להתנדבות, זה כבר סוגיה שלא מול צהל, צהל ומערכת הביטחון עוסקים בכך. עדיין לא הגענו לרגע שהיה פה סירוב פקודה, ברוך השם. ואני מקווה מאוד שלא נגיע לרגע הזה בשום פנים ואופן, זה יורד לשורש חיינו כאן. חזרתי השבוע מטקס לציון 80 שנה למרד גטו ורשה. עמדתי שם עם נשיאי גרמניה ופולין. ואמרתי לעצמי, עם המורדים הגיבורים הללו, קומץ, באמת קומץ, בתוך המחילות והביוב והבונקרים והאשן והטנקים שדרסו אותם, היו רק מדמיינים שתהיה לנו מדינה, ואחרי 80 שנה נשיא מדינת ישראל, המדינה הריבונית של העם היהודי, מדינת הלאום שלו, ניצב שם עם נשיא גרמניה ופולין, אני אומר לעצמי, על מה אנחנו באים לחרב את הבית? תגידו, באמת, אולי רגע תתאפקו, ואני אגיד עוד דבר, ולכן חשוב לי לומר, אפרופו ההידברות, אני קורא ורואה הרבה מאוד הערות לגבי ההידברות, אז אני מציע לכולם להוריד את מפלס החשדנות, ולסמוך על כך שיש אנשים רציניים, בתוך החדר שמנהלים... חושדים בך, אדוני הנשיא. ברור. אומרים שהמניעים שלך הם לא מניעים עניינים, המניעים שלך הם פוליטיים. אולי בעצם תסיר את החשדנות ותגיד שאתה... איזה חשדנות אבל, מיכל? חשדנות של אנשים שבאים ואומרים, המתווה שכל כך עמלת עליו, הוא מתווה שניסחו אהרון ברק והנשיאה חיות. אז אני כמובן דוחה את זה בתוך... ושיש לך כוונות בעוד כמה שנים להתמודד לכנסת, אולי תסיר את החשדנות הזאת. אני כבר אמרתי את זה בראיון קודם שלך, שאני לא מתכוון להיות בפוליטיקה. המתווה שאני הצגתי היה מתווה שאני חשבתי, ואני עדיין חושב שיש בו יסודות מעולים לנקודת מוצא להידברות וליציאה למרחב. ברור לי, וכפי שאמרתי, עוד בשורה הראשונה למתווה. שזה מצא לדיון, וצריך לדבר על כל רעיון מחוץ לקופסה, אני מכבד ואקבל, כי אני מאמין שהפערים הם באמת ניתנים לגישור. איזה סיכוי אתה נותן למתווה הזה, כשהאופוזיציה בעצם באה ואומרת לא לפוליטיזציה של מערכת המשפט? וגם אני אומר את זה. אבל הצד השני, הצד השני בעצם מבחינתו זה ביג נו. לא נכון, שני התנאים הבסיסיים שלי הם מאוד ברורים. מצד אחד לקבוע ולהגדיר את גבולות הגזרה בין הרשויות במדינה. אי אפשר להתעלם מהעובדה שמערכת גבולות הגזרה בין הרשויות במדינה עברה שינויים כאלה משמעותיים שצריך להגדיר אותם ולקבוע אותם מחדש בהידיינות, ולכן היה היגיון בדרישה לתיקון. מצד שני, צריך להבטיח בצורה מוחלטת את אי תלותה ועצמאותה של מערכת המשפט. ואני חושב ששני הדברים הללו נמצאים בחדר הדיונים, כולם מבינים את זה,
וצריך לאפשר לתהליך הזה להפוך לרגע חוקתי, כי רוב אזרחי המדינה מתעניינים בתחום הזה כל כך, שזה בדיוק הרגע שאתה יכול להפוך אותו לרגע אדוני חוקתי. אדוני הנשיא, ואם לא, מה תרחיש הימים שלך ליום שבו המגעים התפוצצו? אז אני אגיד לך כך, אני לא נאיבי ואני אופטימי. ואני נותן הזדמנות להידברות. ואני אומר לציבור כולו, הרבה גורמים גם מנסים למשוך את השטיח מתחת להידברות. ואני אומר בצורה ברורה, מי שינסה לחבל בהידברות ולפגוע בה, ולפגוע בסיכוי להגיע לרגע שמאפשר לנו לצאת למרחב, יישא באחריות היסטורית לגורל העם והמדינה, ואני בוודאי אדע גם לומר על מי אני חושב שצריך להטיל את האחריות. אני מקווה שלא נגיע לכך בכלל, ונאפשר הידברות אמיתית וכנה, ויש שעת רצון בחדר. תראה, אתה אמרת בזמנו שאתה לא מאמין לנתניהו, שכל עוד ההגה בידיים שלו, אתה לא תישן בשקט. האם אתה מאמין לו? איפה אמרתי את זה? כשהייתי ראש אופוזיציה, ואמרתי, אני לא, שום דבר, כל ההיסטוריה שלי היא ברורה, אני לא מתכחש לשום דבר. אז אתה מאמין לו שהוא רוצה פשרה ולא מורח כדי לכבות את ההפגנות? אז אני יושב עם כל השחקנים ועם כל המנהיגים, ואני אומר לך, תתפלי לדעת שיש רוב עצום שרוצה פשרה והבנה. כן. בוודאי, בשיחות שלי עם בנימין נתניהו, הוא חוזר על כך, ואני נותן לכך הזדמנות. אתה פועל להרחבת הממשלה? לא. זה לא צו השעה? אני, מיד אחר הבחירות, קראתי לאחדות. אני תמיד דוגל באחדות. תמיד דגלתי באחדות. ואני חושב שהאתגרים העצומים שעומדים בפני המדינה, ואני אומר לך, אני הרי באמת מעודכן ביטחונית. ואני באמת יודע מה קורה בעולם הביטחוני והמדיני לעומק. והוא שאמרתי, הנסיבות, הרפורמה, התהליכים שעברנו, הוויכוחים הללו, התחושה שישראל נמצאת בסכנת פילוג, משרתת ומשמחת מאוד את אויבינו. ואנחנו צריכים לחזור ולהדגיש בפניהם שלא יתבולבלו. אנחנו יודעים להתווכח ולהתווכח בצורה מאוד נוקשה, אבל שלא יתבלבלו. אנחנו חזקים ונכון נוכל לכל אויב. וחשוב לומר את זה ערב יום הזיכרון, וכמובן ערב יום העצמאות ה-75 של מדינת ישראל. אתה יכול להתחייב בפני אזרחי ישראל שהממשלה הזאת תעבוד למען הציבור ולא למען משרתי הציבור, ושאנחנו לא בדרך לדיקטטורה? אבל את מכניסה שאלה פוליטית, וברור לך שאת מכניסה שאלה פוליטית. ככל שזה תלוי בי, אנחנו לא נידרדר לשום מקום כזה, אלא אנחנו נעשה כל מה שרק ניתן כדי לשמור ולבצר את הדמוקרטיה הישראלית. והדמוקרטיה הישראלית היא מגוונת, יש בה מגוון דעות, אמונות, תפיסות עולם, אורחות חיים, דברים שיש על הראש או אין על הראש, הכל נמצא במדינה שלנו הנפלאה. אז בואו גם נחגוג ונאמר, מזל טוב, מדינת ישראל. אני רוצה לשאול אותך, האם בהיבט המדיני, האם העולם עדיין חרד מבן גביר? אתה הוקלטת, אומר את הדברים. העולם נמצא בהרבה מאוד אתגרים אחרים. אני לא אכנס לשום שאלה פוליטית על פלוני או אלמוני, אבל העולם משתף פעולה בהרבה מאוד תחומים במדינת ישראל, והסוגיות הפוליטיות הן ברורות ומקורות. כי אתה לקחת על עצמך להיות המפתח של הדבר הזה, של המנוע המדיני עכשיו, כשיש התרחקות, גם עם מנהיגי האזור וגם מארצות הברית, בעלת הברית הגדולה שלנו, זה עכשיו על הכתפיים שלך. אני מאוד גאה ושמח לשרת ולסייע למדינת ישראל, ואני עובד עם כל ממשלה, עם כל ראש ממשלה. נתניהו ראש הממשלה השלישי מאז כניסתי לתפקיד, תחשבי על הנסיבות הללו. עם כולם עבדתי בפתיחות ובכנות, גם עם ראשי אופוזיציה, ואני מאמין בכל ליבי שצריך לחזק ולסייע למדינת ישראל ככל שניתן בגזירה הבינלאומית והמדינית. זה אני עושה בתיאום עם כל ממשלה. אבל זה לא דברים שאתה שומע ממנהיגי האזור, כשאתה משוחח איתם, כשמביעים את התסכול בפניך. דברים שאני שומע, אני אומר בחדר למי שאני צריך לומר. אדוני הנשיא, מה תרצה לאחל לנו לשנה הקרובה? אז אולי גם, שנייה נחייך, ונגיד תודה על הזכות העצומה שיש לנו לחגוג עצמאות, עצמאות 75, זה לא דבר של מה בכך. כל מי שהיה אז, לפני, זוכר שזה היה מוטל בספק, כחוט השערה, בניסים גדולים, ובאמת בכוחנו, ובעוצמתנו, בעוצמתו של עם, שבנה פה מדינה מדהימה, הגענו עד הלום. אני מאוד מאמין במדינת ישראל, בעם ישראל, ומאוד מאמין בנצח ישראל. וזה מחייב את כולנו לאחריות, להבנה שאנחנו עם אחד ונועדנו להיות עם אחד. אני מאוד מודה לך, אדוני הנשיא, על השיחה הזאת. תודה רבה. ושיהיה חג שמח. חג שמח.